חילונית, אוקיי? אז בחברה הדתית שתפו, עשו לך שטיפת מוח בצורה מעוותת לגבי איך אתה צריך להסתכל על העולם החילוני. מבוקר עד ערב ביזו את העולם החילוני. העולם החילוני זה הבל, זה תאוות, זה חומרנות, זה מתירנות, זה סמים, זה זנות, זה פשע, זה רוע, רק אנחנו, רק מי ששומר מצוות, אלה העבדים של התאוות שלהם, הם מסוממים, לא יודע מה זה, ואנחנו הדתיים. סיפורים ועולמות. עכשיו, מה שקרה אצלך זה שאתה בעצם באת לעולם החילוני, אתה עכשיו כאילו לא מוצא את עצמך, כי אתה רואה את הבית משוגעים, אתה אשכרה רוצה לרחוב, אתה רואה בית משוגעים, אתה אומר, תראה אנשים מטורפים, כאילו, מה הם עושים פה בכלל? ואתה לא מצליח להתחבר למרוץ, למרוץ המשוגעים של החילונים. אתה מסכים איתי על זה? כן. אני לא מצליח להתחבר, כן, לא מצליח להתחבר. ואתה מבחינתך חווה שהעולם הזה זה סוג של בית משוגעים אחד גדול, אלה משוגעים בונים בניינים מה יהיה אחרי שימותו, ואלה בונים בניינים מה יהיה לפני שימותו. אתה מסכים איתי? כן. יפה. מה שלך חסר בעצם זה את הבסיס של הבסיס של החיים, את הבסיס של הבסיס. אני חושב, אני לא מייצג פה את הדתיים, ואני גם לא מייצג פה את החילונים. בעיניי כאלה משוגעים מצד אחד, אלה משוגעים מצד השני. אני אסביר לך מה לדעתי, מה זה בעיניי נקרא לחיות חיים שפויים. עוד פעם, זה לוקח תהליך, זה לא בשנייה. לא, אבל כאילו תבין את הכיוון. הרעיון הוא שאתה בן אדם, אוקיי? ולך יש רצונות. רצונות. עכשיו, לחלק מהרצונות שלך יש סיבה הגיונית, ולחלק מהרצונות יש סיבה פחות הגיונית. לדוגמה, נגיד, לחיות, לאכול זה רצון הגיוני. ויש רצונות פחות הגיוניים. נגיד, אתה אומר, אני רוצה לעשות טיול סביב העולם. דוגמה, סתם, זה רצון שהוא רצון, אבל הוא פחות הגיוני. למה פחות הגיוני? כי לחיות זה יותר הגיוני מלסתם סביב העולם. עכשיו. אם אתה, עכשיו, קודם כל ככה, החיים שלך, יש פה ספר, איך הוא נקרא? אתה יודע מה זה אומר להיות אלוהים? הכוונה היא שאתה הופך להיות אלוהים של עצמך. מה זאת אומרת אתה הופך להיות אלוהים של עצמך? מי שמנחה אותך מה מותר ואסור בחיים שלך, זה אתה. מי שמנחה אותך מה טוב ורע בחיים שלך, זה אתה. ומי שנותן לך שכר ועונש, זה אתה. מי שמכניס אותך לגלום או לגן עדן, על המעשים שלך זה אתה. זאת אומרת, כל האחריות אתה לוקח עליך. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת, כשאתה קם בבוקר, אתה בודק לעצמך, מה בא לי? עכשיו, אתה לא במובן של מה אני חייב. כי אם אתה תשאל את עצמך מה אני חייב, אתה לא חייב כלום. אם אתה תקום בבוקר ותגיד, מה אני חייב לעשות? כלום, אני יכול להמשיך לישון במיטה, לא חייב כלום. בכל מקרה אני אמות. מה זה משנה? אני אשאל במיטה, אני אמות קודם. אוקיי? אם אתה תשאל את עצמך מה אתה חייב, אתה לא תעשה כלום. אתה צריך, כדי ליהנות מהחיים, אתה צריך להגיד מה בא לי. לא מה אני חייב לעשות, אלא מה בא לי לעשות. איזה רצון מתעורר בי. ואז אתה פונה, לדוגמה, יש לי רצון, איזה רצון נגיד? סתם רצון. לעשות כסף. לעשות כסף, דוגמה. אמר, בוא, בא לי לעשות כסף. עכשיו, אתה צריך לקום ולהגיד לעצמך, איך אני יכול לעשות עוד כסף, ולבדוק מה אני יכול, מה אני לא יכול, וכו' וכו'. אבל תסתכל טוב טוב. דבר ראשון, מה שאתה רוצה, אסור לך להגיד אני חייב לעשות אותו. כי אם אתה תגיד אני חייב, אתה תהיה אומלל. תראה, אם אתה אומר, אני רוצה להרוויח כסף, ואתה הופך את זה לאני חייב להרוויח כסף, אתה אומלל. אבל מה עם הבנק? מה עם ההוצאות הכספיות? לא מעניין. אתה חויב לזה. אתה חויב? אתה לא חויב. בפורמלי אתה לא חייב לכלום. נכון. גם למות אין בעיה. בפורמלי, כלום אתה לא חייב. מקסימום יעבדו אותך. מקסימום תמות. בכל מקרה תמות, מקסימום תמות קודם. עכשיו, אבל הדבר... קשה להסתכל עליה, כי העולם לא מתנהל ככה. נכון, זה בדיוק הדבר השני שרציתי להגיד לך. הדבר השני שרציתי להגיד לך, שהדבר המרכזי שאתה צריך לשנות בעצמך, זה הקטע של העמוד שירה. זה לא מה הם חושבים, זה מה אני חושב. זה לא מה אמרו לי לחשוב, זה מה אני חושב לחשוב. זה לא מה אמרו לי טוב ורע, זה מה אני חושב טוב ורע. זה לא מה טוב ורע חברתית, זה מה טוב ורע לי. עכשיו, מה שקרה לך, רגע, חכה. עכשיו, אתה עד היום 25 שנה, את כל החיים שלך ניהלת לפי מה אמרו לי לעשות. נכון, 100%.
מה הדתיים אמרו לי לעשות? מה ההורים שלי אמרו לי לעשות? מה...